חיות. אולי זה טוב להקליט חיות גם, אחי? לא נדע. מה אתה, בלי הסבר, אין לו שום הסבר מה שאתה. תגיד, אנחנו אמרנו פה עם המניפסט הזה? מה נראה לך? אז קודם כל, אהלן אהלן, למי אנחנו עם אהלן אהלן? שי צברי, שלום. אהלן, מה קורה? מה המצב, אחי? ברוך הבא, בוא נעשה לחיים. בטח. זה גם עם מים, זה מגניב לעשות לחיים. חיים, וולקאם, אחי. וולקאם. תשמע, אמרתי לשי לפני השידור בבקסטייג', יש את ה, כאילו, חיים לפני וחיים אחרי, זה לא עוד אירוע, ואתה כאילו, לנצח עכשיו, אתה יודע, התחרות פה, לא, לא, באתי להגיד לא לטוב או לרע, רק לטוב. בוא נקרא. כן. איזה אירוע, חגי, שמי שעדיין שומעים אותך עכשיו ב-2027. כן, יכול להיות שומעים אותנו ב-2036. על מה אתה מדבר? אנחנו מדברים על המלחמה ששינתה את חיינו. איך קוראים לה, אגב? מה השם של המלחמה? שמעתי הצעה יפה. נו. של משיב הרוח, אבל זה נראה לי בגלל שיש... נראה לי ירד בעריכה שם. שבת השחורה, אחי, נראה לי תפס. זהו, כן. כאילו, או, שמחת תורה זה מוזר להגיד, כי זה שמחה, אז אחר כך שמח. מה נגיד, מלחמת שמחת תורה? לא עובד. או, שבעה באוקטובר. שבעה לא אוקטובר. ברזל זה לא תופס. לא, אבל בארצות הברית הוא 9-11, נכון? כן. הם לא אומרים the twin disaster. כן, אבל פה יש עניין סימבולי עם החג, אתה מבין? זה קרה בחג הכי קדוש, בזה, יש בזה סיפור. לא, אבל ממש בארצות הברית זה as is 9-11, זהו, זאת אומרת, אין לזה איזשהו טייטל או משהו שתופס את זה כזה, נכון? אצלנו זה בכלל שפה יותר פרקטית מעברית. אבל אצלנו אנחנו כמו בנטפליקס, היה צריך תרגום כאילו בזה, אז שבת השחורה. לא, אסון התאומים, הפכנו את זה, אצלנו זה אסון התאומים. מעוברת. לא יודע, אתם מוצא תוכן, תמצאו שם. בסדר. נחשוב על זה, כן. יש עוד מה שנקרא זמן. מה שבטוח זה שינה אותנו, שמתי, כאילו, לנטה. כאילו, אמרתי לפני השידור, אמרתי לנו, אנחנו שבועיים מדברים, אנחנו, כל המאזינים שלנו יודעים, אין הפסקה במיוזיק ביזנס. כאילו, מבחינת צילומים, פרקים תמיד יש לנו בקנה, אבל כאילו, אף פעם הפסקנו להקליט כל כך הרבה זמן, פתאום חודש אתה לא פה, ואז הדיונים הם, טוב, מה, חוזרים? למה שלא נחזור רגיל בעצם? למה צריך להיות כמו בטלוויזיה, כאילו, כמו כולם? מלא דיונים כאלה, אתה יודע, אתה מתפלפ, אתה אומר, למה, איך פותרים את זה בכלל? ואין לנו תשובה, אגב. למה, אבל אתה מכיר שדרנים שמדברים כמה זמן הם לא שידרו את התוכנית שלהם, בפריים טיים, באנשים שמחזיקים, מה אתה? עכשיו שמעתי פודקאסט, וזה בדיוק מה ש... בסדר, מאיזה פודקאסט שמעת? קלאצ'קין, הוא אמר... אוקיי. שהוא לא דיבר, לא היה לו מילים חודש. תכלס, אבל זה ש... לי דווקא. יש לך הרבה מילים. חגי, אפרופו מילים, איפה אנחנו יושבים? אנחנו יושבים באולפני טריו, שלום לקפטן גיל דה טיל, שבמילואים... שלום, שלום. לא, דווקא לא, ולא לא, במילואים. לא, אתה במילואים במיוזיק ביזנס, מה זאת אומרת? מיוזיק ביזנס זה עבודות שירות, אחי. יש בזה ממש. איזה פאנצ'ים יש פה של שחר חסון. ממש. וואי, וואי, יפה מהמוטל. אבל אני, אתה יודע, בסדר עד כמה שאפשר. כן. כמו כולם, אני מניח. אז הבית שלנו, פני טריו, בית להפקה מוזיקלית, לייב סשנס, פודקאסטים כמובן, וכמובן גיל והצוות, ואיתי וכל החבר'ה. כל מה שמיקרופון יכול, יכול להכיל. להכיל. כן, בן שמן 6. תל אביב. תל אביב. זהו, אגב, זה הדיבור. כן, גיל, אתה נשמע אבל בסדר, אחי. אתה נשמע אותו דבר. איך זה להעמיד פנים? איך זה להעמיד פנים, יפה. איך זה להעמיד פנים? יום אחד זה עובד, יום אחד זה פחות. אז לפני שאלון קטע אותי, אז אמרתי בסוף, מה היה הדיון שלי איתו, כאילו, אני שיגעתי אותו. אז על מה מדברים? מה צריך עכשיו, כאילו, כן צריכים לדבר על זה, לא לדבר על זה, ממשיכים רגיל, מה זה רגיל? ואמרתי, אין לנו תשובה עד עכשיו, אז אנחנו נדע היום. תשמע, נראה לי, קרה פה משהו גדול. בארץ שלנו אי אפשר להתעלם ממנו. אם נתעלם ממנו, לא יודע, אני חושב שזה קצת ניצא כהים, כאילו. כן, אבל מעניין. אבל, כן. אבל גם, זה גם קרה במוזיקה. זאת אומרת, כאילו קרה משהו למוזיקה. פתאום אתה רואה את התפקיד של מוזיקה בחיים של אנשים, ואתה רואה כמה מוזיקה מלווה את החיים של אנשים, גם בזמנים הכי קשים, וזה זמנים מטורפים. אז כאילו, לא צריך לתאר לאף אחד את מה שקרה פה. גם אם מישהו מקשיב לנו ב-2030, הוא כנראה ידע מה קרה פה. בטח. בפרטי פרטים. בטח. זה לא אירוע שישכח. ובתוך זה, המקום של מוזיקה הוא מקום מטורף. זה גם קשור למיוזיק ביזנס, אבל זה לא קשור לצד של הביזנס. כן. זה קשור לחלק הרוחני של מוזיקה, כן. ולתפקיד שלה בחיים שלנו. אני אגב שומע עכשיו כל הזמן מוזיקה. איפה שאני נמצא, יש לי משהו ברקע, כל הזמן פתוח. וואלה. כן, כל הזמן. כמעט כל הזמן שאני עובד לפחות, שזה נדיר, משהו מאחורה קורה. אני כאילו, יש את העניין של, אצלנו זה כל כך מזוהה עם הישראליות, הקטע של כאילו באים להופיע לחיילים, נכון? רק יש כאילו משהו, עזוב מלחמה, קרא, לא יודע, משהו, זה, בום, כולם רצים. ראיתי תמונה יפהפיה עכשיו של ממלחמת יום כיפור, של איך קוראים לו, של נו?
מה, ליאונרד כהן? ליאונרד כהן. כאילו, בסיס לו, סופרסטאר מפחיד, פתאום בא לזה בסיס, יעני עם גיטרה עם זה, וחשבתי היום, למה זה מוזיקה? למה מוזיקה? למה לא שחקנים? למה לא סטנדאפי? כאילו... או שכן, אני לא יודע. שחקנים גם. כן, אבל מה תעשה? הצגה? ליאונרד כהן, אגב, כתב שיר שנקרא לאבר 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 במלחמה הזאת בבסיס חיל האוויר בחצרים, זה שיר שתורגם לאנאנה. כן, נכון, זה שיר שאתה שר אותו, אני יודע. כן, שלומי שבן תרגם ממש יפה. אני חושב שלמוזיקה, לא לצד המילולי של מוזיקה, אלא לצד של המוזיקה, יש כוח שפועל על הנפש בצורה שאנשים לא מבינים. פרויד אמר שהוא מבין את כל התופעות האנושיות, כל התופעות הפסיכולוגיות, חוץ ממוזיקה. מעניין. חוץ מהדרך שבה מוזיקה פועלת על הנפש האנושית, ושבגלל זה הוא קצת פוחד ממוזיקה. לא קצת, הוא אמר, אני פוחד ממוזיקה. ואני חושב שלמוזיקה יש כוח. זאת אומרת, היא מאפשרת לך להיות ברגע, ולהיות אתה עצמך, ולהיות הכי קרוב לרגשות שלך, למחשבות שלך, לתחושות שלך, ונותנת לך איזה פתח, בטח okay. במלחמה, להפסקה. להפוגה, או לאיבוד. ועכשיו, זה הופעות מאוד מוזרות, מה שקורה עכשיו. מה? תאר לנו רגע. כן, בסדר. יש כל מיני סוגים של הופעות. קודם כל, כל הופעה זה סיפור אחר. זה מפונים של קיבוץ שניצל, זה שונה ממפונים של קיבוץ שלא ניצל. וואלה, נכון. יש בתוך הקיבוצים כל מיני דברים. דינמיקות. כל מיני דינמיקות. אני כאילו, חיילים זה סיפור אחד, חיילי מילואים זה סיפור אחר, לוויות לא עלינו, זה באמת לא חשבתי בחיים שאני אשיר. יצא לך חודש? כן, בלוויות שאחרי זה הייתי צריך הפסקה. וואלה. שלא יכולתי, שרתי בלוויה של משפחה שלמה, שנרצחה בכפר עזה, משפחת קוץ. כאילו מבקשים? כאילו המשפחה ביקשה. הם חוברים לאומן כאילו? כן, אמא אהבה את המוזיקה, לבנת קוץ, זכרונה לברכה. ושרתי שיר שלי אחד, ושרתי גם שיר שהאבא היה שר לילדים, אביו. קוראים לו ציפור נודדות. אני חושב שבשעה הראשונה של ההלוויה הזאת, הייתה הלוויה מאוד ארוכה, הייתי בטוח שהלב שלי פשוט הולך להתפוצץ. זה היה אחד הדברים הקשים שעשיתי בחיים. כאילו להופיע לחיילים זה משחק ילדים ליד זה. אני אומר חיילים, חיילים זה בסוף סבבה, אנרגיות, אקטיבציה. הרבה פעמים כן, אני כאילו קצת פחות יצא לי להופיע לחיילים. לא, אני אומר במיינדסט, באופן כללי. מה שאתה מתאר כרגע בכלל כאילו זה מטורף. אתם יודעים מה זה עושה אבל? אתם יודעים מה עשה הדבר הזה למוזיקה? הוא ניקה לה את כל השכבות. מה, מלחמה אתה מתכוון? כן, והוא הביא את הזיקוק הכי טהור שיש למוזיקה באנושות. אני חושב שחזרנו לבסיס, כל אחד חזר לבסיס האם שלו, חזרנו לגודל הטבעי שלנו, זה גם קרה לנו בקורונה, אבל עכשיו זה כאילו על סטרואידים, חזרנו לגודל הטבעי שלנו ולתפקיד הטבעי שלנו. וזה... תשמע, אני גדלתי בבית שסבתא שלי הייתה גם מקוננת וגם שרה בכל מיני שמחות של תמרים כזה. ואני מרגיש שאני עושה דברים שסבתא שלי עשתה. אתה יודע, אני שר בהלוויות, שרתי בחתונות של חיילי מילואים, אחת על גבול הצפון בכלל, ממש, אתה יודע, אני רואה שריפות ביער, אני מבין שנפלו שם טילים. ולהבדיל שר למפונים, אתה יודע, זה בעצם סוג, אנחנו בישיבה אחת ארוכה כבר, הרבה זמן. כאילו בעצם זה לא סתם שאנחנו נפגשים עכשיו, עכשיו אנחנו אחרי ה-30. אנחנו בדיוק בחודש. וזה הרגע שאנחנו קצת נשארים לבד, בדרך כלל... כמו ב-30 של פטירה של... כן, כמו ב-30 של מישהו מת, אז בשבעה זה השיא. כולם עוטפים. כולם עוטפים וזה, ואז האבלים נשארים לבד, ואז ב-30 יש עוד איזה גל כזה, ואז אתה צריך להישאר רגע לבד עם עצמך כדי לאבד את זה. אני השבוע לקחתי חופש, גיליתי שגם הרבה חברים שלי עשו את זה. וואלה. כן, שלקחו רגע חופש, כי זה באמת הרבה לעבד. כן, אה? אתה מגיע למקומות ואתה... תשמע, אני הקהל, אני לא מבין אותו. זאת אומרת, אני... אחד הדברים שאני מחזיק מעצמי זה שאני נכנס לחדר ואני מבין מה הסנטימנט, מה צריך הערב. כי לפני שאני עושה הופעה, אני שואל את עצמי, מה צריך פה היום? שזה משתנה. כן, זה יכול להיות שהיום צריך פה נחמה, היום פה צריך ביחד, היום פה צריך לרקוד, היום צריך חפלה ממש חזקה, היום צריך רק לרגש.
כל קהל קצת מבקש אחרת, וגם אני קצת אחרת, וגם החלל קצת אחרת, אז כל הופעה זה סיפור אחר. מגניב. זה נותן לך, כן. ואני הפעם, לא, אף הופעה שנכנסתי אליה בחודש האחרון, לא הבנתי מה אני צריך לעשות. Mm. כלום, לא הבנתי כלום. לא הצקיע, לא הניתוח שלך הרגיל שעשית לא עבד פה. לא עבד לא... כלום, כן. כלום, שום דבר. כל... וזה לא עומד ביחס למה שקורה, זאת אומרת, אם אנשים בסוף כן רוקדים או לא רוקדים, וזה גם לא עומד ביחס לזה שכמה הם נהנו, או הרוויחו, או הפיקו מההופעה. זאת אומרת, בסוף ההופעה הם עדיין יכולים לבוא, ולחבק, ולהגיד כמה הם נהנו, ולעמוד ממש הרבה אנשים, ולהתעקש, לדבר, ולשתף, אבל לאורך ההופעה, אני ביסורים. יש לי הרבה, גם כאילו, יש הרבה דברים שאתה נדפק, המוח שאתה נדפק מהם. שמע, הפונקציונליות של המוזיקה משתנה. כן, כאילו לגמרי. השיוך שלה, איפה אתה מנס, מה אתה מנסה להביא איתה, בניגוד לכל מיני וניוס שאתה מופיע בימים רגילים, נכון? אז פה אתה צריך כאילו ממש לדייק את זה. כן, שמה? זה גם בלי תאורה, לפעמים זה אקוסטי לגמרי. כן. לפעמים אתה בא לחדר וזה רק אתה וגיטריסט ואתם שרים, ולפעמים זה לא השירים שלך בכלל. אתה נכנס לחדר, אתה מבין שלא בהכרח רוצים לשמוע את השירים שלך. אז אתה אומר, יאללה, הקדשות, מה אתם רוצים, איזה שיר, אבל לא, לא השיר הזה ולא השיר הזה, כי כבר שרתי אותם מספיק החודש. וזורמים, וזה כיף לפעמים. לפעמים זה מתסכל. פתאום ראיתי בטלוויזיה דברים הזויים, פתאום יהודית רביץ' שבכלל מופיעה כזה, נכנסת לך לאיזה מטבח, או אני יודע, מגיטרה. כי היא מוזיקה, היא מוזיקאית. אני חושב זה כי היא אוהבת המסעדה. בונה. נראה לי שהיא חברה של האחים פשוט. לא, לא. האחים דוקטורים. אהבתי. אחות, אחות. אבל תראו, באבולוציה של המוזיקה, אגב, ימים כאלה של טראומה ואבל, נגיד בשנת 95, רבי נרצח, זה היה מותו של הרוק אנד רול. עכשיו אצלנו חמי רודנר. רודנר, אה? או רודנר? רודנר, רודנר. רודנר, חמי! אז היה אצלנו חמי רודנר, וסיפר לנו גם באמת על כל... על איפה הילד, מה קרה שברוק אנד רול, ב-95. ב-95. ומאז התחילו לכתוב... אני לא בטוח שהרוק אנד רול היה חי ב-95, אבל זה בסדר. לא, אבל זה נקודה מעניינת, כי אנחנו על ה-90s, אני על 90s, אני גדלתי על רוק, כאילו, זה הם היו האלילים פה. תודה. נראה לי העלילים שלך באו מחוץ לארץ, והם היו ברור. איזה... לא, משהו אחר. אבל בנישה, בנישה. בסוף בישראל, לא. אבל, אתה יודע, מוניקה סייקס. הייתה איזו תחושה שפל... כזאת, כן. זה היה ממש שכם שווה גפן. אני יודע, כי עבדתי ב... בתקופה, ב-98 עבדתי בננה דיסק, זה חברה שוצאה את נגיעות של ברית, סחרוף. אבל זה כבר, זהו, זה אחרי, זה הפוסט, כאילו, זה מה שאלון אומר. יש את ה-90, עד 95, זה היה טירוף, כאילו, וזה עצר את זה בשינה מסלול. כמו, לכאורה, כן. אגב, כל הגרנג' בכלל של סיאטל, גם 95, יצא סופר הנום, אחי, האחרון. רגע, אבל מה תגיד עכשיו שזה קשור רבין? כי לא גרנג' לא, אבל זה נורא יפה להגיד, זה נורא יפה להגיד, נרצח רבין, והתחיל סוף שבוע רגוע, גלגלץ הרסו לנו את המוזיקה וזה, אבל בתכלס גלגלץ תמיד פרגנו להם. הבנתי. לדעתי. ואיך 95 פתאום היה גם המות של הגרנג'? הטוב. עוד פעם, זה כבר... זה קרה במקביל בעולם, ועל זה, כי עכשיו ישראלים הוספנו על זה את... תראה, בא בן אדם, אומר, רוק אנד רול לא היה. לא, הבן אדם פשוט אומר, מה שם אתה, מה זה לא מעניין עכשיו עם הגרנג'? לא, זה לא מה שאני אומר. זה הבדיחה שלנו, סתם. וואי, אני מרגיש מותקף פה, חבר'ה, עזבו, תירגעו. לא ממך, הכל מאלון. שי, תקשיב, תלמד משהו. היום המילה התקפה קיבלה משמעות חדשה, זה לא התקפה. כל פעם שאני מדבר על זה, זה אלון. זה סוג של ליטוף. הלוואי כל הזמן התקיפו אותי ככה. רגע, אז בעצם, שנייה, תן סדר את הראש. אתה במהלך השנה, עזוב עכשיו את הבלגן. מה היחס שלך לכתיבה, ואיך בכלל התקופה הזאת, מה זה עושה לך... בחודש הזה? בכלל, נגיד בשנה האחרונה, אתה יודע, איפה זה תפס לך בפיק של היצירה? אני בדיוק הוצאתי אלבום. כן. שנקרא בוא הביתה. עכשיו, כל מילה היום בכל שיר היא נהיה צימבולית. כן, אה? אחר כך אני יכול לתת לכם 1,000 דוגמאות לזה, זה פשוט כל שיר שאני שר, אני... תראי אותי, אני אבוד בלב מדבר. ואת השמש העולה, אז כאילו אני לא מפסיק לחשוב על האנשים בנובה שתקועים שם, והם לבד בלב מדבר, אתה יודע, הכל קורה שם במדבר, להביא אותי לנמל תעופה, גיליתי שזה, זה היה שיר של איזה זוג מאוד מתוק, משפחת נאמן, שהוא את הנאמן נרצח רופא בסדרות, וזה היה שיר שלו ושל אשתו, והיא כתבה על זה פוסט מרגש, אני לא יכול לשיר את השיר הזה בלעדיהם. הכל מקבל עוד ועוד ועוד משמעויות, כאילו. טורף. מה זה הנמל תעופה? מה זה להביא אותי? להביא אותי, הלוויה, הכל נהיה... בכלל, כל המילים נהיו מוקש. במפגשים עם אנשים, יצא לי ללכת לאיזה שבעה. הופעתי במשאבי שדה, ואחות של מישהו שנרצח כתבה לי, אנחנו יושבים במשאבי שדה, אנחנו מקיבוץ רעים, תבוא, הכי מאוד אהב אותך. אז החמאתי לאבא שלהם על הנעליים, אמרתי לו, אחי, איזה נעליים מגניבות יש לך, היו לו נייק אסבי כתומות כאלה. וואלה. זרחניות, מגניבות. אני יודע על זה קצת, כי הבן שלי הוא סקייטר, והוא נורא אוהב את זה. אז...
אמרתי לה, אחי, זה נעליים מגניבות, אז הוכיח כזה חיוך קטן, רק כשיצאתי משם הבנתי שזה לא נעליים שלו, שזה בעצם... אה, וואו. שכאילו, זה בגדים שהוא קיבל, כי הוא יצא עם הבגדים של הגופו מקיבוץ רעים, אז הכל נהיה כזה. אתה לא יכול להחמיא למישהו על חולצה. אז היה. ואז זה קרה לי עוד פעם. איזה ניואנסים שוגעים. זה כאילו כל מילה שאתה מוציא מהפה היא קצת מוקש היום. כן, כן. היא טריגר למשהו. כן. אפילו מה שלומך. כן, מה שלומך זה כבר כולם... לא, אבל מה שהוא אומר על הבגד, שזה בכלל, זה... זה, וואו, זה חזק מאוד. זה הכל, כאילו, זה קצת מה ש... רגע, אבל מה הלאה? עכשיו, הכי מעניין אותי. בכלל, בישראל, מה הלאה? כאילו, מה יהיה? איך עוזרים לעשות, איך עוזרים מתפרסם מוזיקה, איך עכשיו מעלים את קיסר, איך עושים את הכל פתאום, אבל מה, לא ממשיכים? נראה לי לאט לאט. כן? איך התשובה הכי טובה שיש? לא, מעולה, אני רוצה לשמוע, נראה לי, אתה יודע, אנחנו מנסים, כאילו, אף אחד לא היה במצב הזה, אני לא הייתי אף פעם במצב הזה, מצב דומה אפילו, לא חושב ש... גם ההורים שלי ב-73 לא היו במצב דומה. זהו, זה הרבה מובנים, מסוימים הרבה יותר גרוע מ-73. אני חושב שאתה, כאילו, זה כל כך קרוב אליך, יש כל כך הרבה אנשים שאני מכיר שנפגעו ישירות, הילדים של... בת הזוג שלי ישבו בממד בקיבוץ חולית, וניסו לרצוח אותם, זרקו רימון. וואלה. הם, כן, בבית של אבא שלהם. אה, הם מהקיבוץ שם? הם, אבא שלהם מהקיבוץ, ושנינו בפרק ב' כזה, ווואלה, זרקו רימון ומה? זרקו רימונים, ניסו לפתוח את החלון, ירו. והם היו בממד? הם היו בממד, 15. והם לא פשוט מאלה שהצליחו לשמור על הממד סגור. הם הצליחו לשמור על הממד סגור, אבל 13 אנשים בקיבוץ שלהם נרצחו, ועוד אחרים חטופים, ואז אני נדמה לי ששלושה. וזה כאילו... קיבוץ של 200-300 איש, זה לא, זה המון אנשים ביחס לגודל של הקיבוץ. כן, וגם ילדה בת 10 וילד בן 7 לא אמורים לחוות כזה דבר בחיים. מה, איזה נס אבל גם, למה הם נגיד, למה הם ויתרו לפתוח את הדלת? זה ניסים, אתה יודע. יש הרבה סיפורים כאלה. כן, יש מלא. יש איזה סאונדמן מקיבוץ בערי, שעובד אחת החברות שלי, והוא לקח אקדח, הוא ישב בכניסה לממד, בקיבוץ בערי, זה הקיבוץ שהיו בו הכי ארדקור. ממד פתוח? עמד, לא, המשפחה שלו מאחורי הדלת. בערי, נירוז וכפר עזה, אלה. נו, נו. עם אקדח, והוא רואה את המחבלים עוברים וחוזרים. וחוזרים ועוברים, ולבית שלהם לא נכנסו. לא נכנסו. טורף. ויש כמה, שמעתי כמה סיפורים כאלה, יש לי הורים של חבר שלי מכפר עזה, ישבו בממד, המחבלים היו אצלם בבית, פתחו, רואים אותם במצלמות, הם פותחים את המקרר, הם מוצאים אוכל, הם מחפשים דברים, ולממד הם לא נכנסים, הם לא מגיעים לממד. אני אגיד לכם למה. משהו הכי מוזר, שורפים את הבית, ולא פותחים את הדלת. אני אגיד לכם למה. הם היו בסטלה, אחו שרמו אותם. נכון, אבל זה ברור. למה זה ברור? אבל לבתים אחרים הם כן נכנסו באדיקות, באטרף שלא ויתרו גם עד שלא. אבל איזה מין... אחי, הלכו לאכול, אתה יודע, הזיות, לא פתחו את הממד, כן פתחו את הממד. נשמע כמו מישהו לא מאוזן, אחי, הזיות. הם גם ראו, גם היה עכשיו איזה משהו, תפסו... אתה רואה סרטונים, מצאו קפטוגן, הסם של... כן, כן. של אסד, ש... כן, כן, היה... של אסד מייצר ושולט בו... גם דאש. אחי, זה נשמע לי כמו קוקוריקו רציני, מה שהם באים לבית. מה אתה אומר, שי? דאש משתמשים בקפטוגן, כן, זה התחיל מזה. למי שלא יודע מה זה קפטוגן, תסביר רגע. זה סוג של אופיאט, שזה מין קוקאין לעניים, זה קטרים מאוד גדולים. הוא אמור קודם כל להוריד רגש, להקות, להקות. ולתת לחיים אנרגיה. הנאצים... הנאצים היו עם פטמינים, כן. סבבה, הם כולם בדלקות, אחי. יש הרבה דברים מקבילים, אבל בואו ננסה. לא, לא, ברור, אבל איזה, אתה יודע... לא, אבל בקיצר, אז כאילו, אני אומר, יש כאילו, קשה לחזור במוזיקה. מה זה לחזור, כאילו? אני תמיד אומר לאלון, כאילו, צריך להסתכל פאטרנים של כאילו יום כיפור, אבל אולי זה לא נכון בכלל, זה תרבות אחרת. אני חושב שצריך לחזור לבסיס, אני, זה מה שאני אומר לעצמי, אני חושב שצריך לחזור לבסיס, כאילו. מה זה בסיס? בסיס זה בן אדם ששר לך הכי קרוב, כאילו, זה נראה לי הבסיס. איך מת, אבל... בלי אפקטים, בלי תאורה, בלי אשן, בלי זה. אני בא אליך ואני אשאר לך. מבחינתי, אם עכשיו פצוע או מישהי שמפונה מנחל עוז, באלת, מבקש שאני אבוא, אני אבוא. אם אני צריך לשיר רק לה, אני אשיר רק לה. ולאיזה פצוע בבית חולים, אני אשיר רק לו. לא, זה כן. זה ברור, כאילו, אבל יש... וגם בביזנס, כאילו, אני חושב שזה רגע צריך לעצור את הרעש והצלצולים. בכל הוואנטה. אבל אי אפשר להתפרנס בלי הרעש והצלצולים. איך אפשר להתפרנס בישראל מזה בכלל, אתה יודע? להתפרנס זה מהקדוש ברוך הוא. לא, אבל באמת, מה באופק ברמת, אתה יודע, נגיד שני צעדים קדימה כזה, מה רואים? זה נטו בזרימה, מה שיבוא יבוא כזה? הלאה, בבאללה, אתה יודע,
בזרימה של החיים, וזה או שיש איזה ויז'ן של קטן. מוזיקה זה ביזנס ממש מוזר. תמיד זה ביזנס ממש מוזר. גם בימי שלום וגם בימי מלחמה. זה לא ביזנס ממש, כאילו, זה עבודה שאנשים עושים לאו דווקא כי הם מרוויחים מנה כסף באופן ישיר על מה שהם עושים. אני חושב שהדבר שצריך לעשות עכשיו, זה הדבר שאני עשיתי עד עכשיו, וגם אני אמשיך לעשות. ואם זה אומר שאני אתנדב, נגיד 80% או 90% ממה שאני עושה, אני בסדר עם זה. אני רוצה להאמין שזה יוכיח את עצמו מתישהו. כאילו, מה זה יוכיח את עצמו? לא שאני אקבל... כאילו, הקרמה? כן, לא תמורה. יש קרמה, כאילו, כן. שאתה עושה את הדבר שלך, אתה במקום שלך, תעשה את זה. זה מה שיקרה. להגיד לך שאני יכול לתכנן, ביבי נתניהו לא יכול לתכנן מה יקרה מחר. הוא לא יכול לתכנן מה יקרה עוד שעה. הוא יכול להגיד, החיילים ילכו לשם, הוא לא יודע מה יקרה. איזה רגעים היו לך בחיים שזה... שהרגשת שהקרמה הזאת עובדת? אני חושב שכל ה... וואו, זו שאלה טובה. אני, יש לי סכסוכים עם אלוהים לפעמים, אבל מבחינה מקצועית, כל החלק של ההתחלה שלי, זה היה כזה ממש. כן? שנתתי, נתתי, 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 בלי לשאול שאלות, בלי ל... נתתי אצל ברי, נתתי אצל עידן רייכן, נתתי אצל אהובה עוזרי, נתתי, פשוט הבאתי כאילו משהו שיש לי, וחילקתי אותו בהכי באהבה. ופתאום השירים הגיעו אליי, זה היה כזה כמעט לא מוסבר. כל ההתחלה של הקריירה שלי היא קרתה כאילו בלי מאמץ. לכאורה. אבל אמרת הרגע שנתת, נתת, נתת, זה גם המאמץ, לא? כן, הוא אומר לכאורה. כן, אבל אני עובד במשהו שאני מאוד מאוד אוהב ומאמין בו. מה היה הראשון, אגב? איפה הנקודה הראשונה, כאילו שנכנסת לתעשייה? שנתת עזר... אבל תתחיל לספר משהו יפה דווקא, אבל בסדר. סליחה, סליחה. לא עשיתי את זה הרבה זמן, התגעגעתי. כן, בטח. תענה לא זוכר, למה שאתה אני רוצה. יש לי הפרעת קשב, אז... ציין. אז אני לא זוכר מה נשאל, אבל... דווקא אני שאלתי, היה שאלה יפה שהתחלת להביא אותה יפה. הרגע בלבלת יפה. אותו. לא, לא, זה, כאילו, זה קשור. כן. אני, היו לי הרבה, היו לי הרבה גלגולים במוזיקה, נכנסתי, יצאתי, יצאתי, נכנסתי. כשכבר נכנסתי ללהקה של ברי סחרוף, והתחלתי לעבוד עם ברי, ובאמת ללמוד ממנו הרבה על התעשייה, ובכלל, מכל מה שקרה שם על התעשייה, אז התחלתי להבין איזה משהו, כאילו משהו על לספר סיפור, משהו על באמת לתת, שהעבודה היא לתת. היא לא... זה לאו דווקא... זה לא בדיוק להרוויח כסף, זה לא בדיוק ביזנס. גם האנשים שעובדים בעבודה הזאת, זה לא בדיוק הביזנס שלהם. כאילו המפיקות, אם תשאל כמעט כל מפיקה של מאחורי הקלעים של מוזיקה, אתה תגלה שברקע שלה היא הייתה רקדנית, היא הייתה במקלה, כאילו... כולם רוצות להיות קרובות לבמה, כי הן לא היו יכולות להיות במה. זה עוד, כן. זה עוד רווח שלהן, זה לא רק הכסף שהן מקבלות. ובמקום הזה, כאילו, היה רגע שבדרך לא דרך הגיע אליי השיר מעלי דממה, של אהובה עוזרי, זכרונה לברכה, ב-2013, סליחה. כן. וזה היה איזה רגע כזה מכריע, שפשוט, גם אם תשמע את השיר הזה, אז שומעים שנתרשם את כל הדבר שלי, את כל מה שיש לי לתת. זה התו הכי גבוה שאני יכול לשיר, זה התו הכי גבוה בשיר. זה כאילו היה התאבדות, היה פלייבק, והייתי צריך להתאים את עצמי אליו. ומשם נפתח איזה פתח, ובאמת זה הרגיש כאילו, יש משהו שמוליך אותי, שזה לא רק אני. כאילו, כאילו הרבה אנשים פתאום, האנשים האחרונים הגיעו, הצטרפו, אם זה אסף תלמודי, אם זה ניצן זעירה, אם זה עינב רביץ, אנשים שממש עזרו לי ללך, ניר, כאילו, המרגנית שלי, המנהלים שלי, כאילו, כל הלהקה שלי התחברה פתאום, ונורא יפה, וכולם, איתמר ציגלר מצד אחד, ניר מנצור, גרשון וייסרפיר, אייל תלמודי, כולם התחברו, ונהיה איזה סאונד כזה. סופר פאוור, אתה גם לומד להיות מנהיג טוב יותר. עם הזמן. אני לא בטוח שהייתי 100% מעניק של זה, אני חושב שיחד עם תלמודי עשינו את זה, כן. לא, אבל בסוף זה אתה, כאילו, בסוף בראש הפה, כאילו, במבנה מסוים. אבל כאילו, כן, אני מעל ומסתכל, לא תמיד אני עושה את הדברים בשטח בכל הדבר הזה, וזה חלק ממה שאהבתי בזה. כן, בסוף אתה מנהיג הלהקה. בסוף אתה... בסוף אתה שם על הפוסטר, כן. אתה... כן, בסוף אתה מביא את המסר העיקרי, 70-30, כי אני יודע איכשהו... כמו אלון עדר ולהקה. נגיד. כן? לא, אבל איך, אתה אומר, סתם מעניין, אז בטוח זה משהו שאתה גם הולך ומשתפר בו, לא יודע, דינמיקה בין אנשים, חסי אנוש. בבס שלב הלהקה הזאת התפרקה, והתחלתי לעבוד עם להקה שהקמתי אחרת, להקות אחרות. מנהיג, נו. אבל אתה יודע, לפעמים יש אנשים שהם כל כך יצירתיים, שהם חייבים כל הזמן רענון וחידוש,
ולפעמים הם ממצים, הם כאילו צריכים לשחרר, ונגיד תלמודי, עשיתי שני שירים באלבום האחרון שלי. בצורה אחרת, כאילו. ועם איתמר ציגלר, שניגן בס, עשיתי עוד כמה שירים, עוד שני שירים. כן. אז זה כאילו, זה, אתה כל הזמן מנסה. כן. עד שאתה מבין את הסאונד. כאילו, אני מנסה להבין, סתם, הנה, הוא בא להגיד, זה בדיחה, כמו חגי, מה אמרת? כמו חגי, באתי להגיד. סבבה, מכיר אותך טוב. מכיר אותך, אתה יכול לשדר את הבדיחות פה. כאילו, אתה וכסף, מה הדיבור שם? אני קולט איזה, אני מנסה להבין, לא קולט, אני מנסה להבין. מה אתה מנסה להבין? מה הדיבור? כאילו, מה? אני צריך יותר כסף. כולם צריכים. לא, לא אם אתה צריך. מה היחס? מה היחס שלך לכסף? כאילו, אתה מסתכל, מה, אתה מאלה שאומרים, לא, אמנות ורק אחרי זה כסף, או לא, יש ביזנס, אני משתמש באמנות כדי להתפרנס ומה שצריך, לא יודע. אז זהו, אני לא בדיוק מאמין בזה שאתה כאילו ממש עושה משהו. אני חושב שהכסף הוא תוצאה של זה שאתה עושה משהו נכון. זה לא, זה מדויק מאוד, מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אתה נכון, אבל זה כאילו, בעצם העבודה שלך במוזיקה היא לדייק את עצמך. כאילו, המחויבות שלך בתור אומן זה להיות אתה במקסימום. עכשיו, אם אתה במקסימום, אז אתה תרוויח את מה שאתה צריך להרוויח. ואתה, סביר להניח גם שתרוויח. בוא, זה כמו דאטה, אתה צריך להאמין במה שאמרת הרגע. בדיוק, באתי להגיד, זאת אמונה. לא, חזק, זה אמונה. אם אתה לא מאמין בזה, אין זה, וזה בעיה. אני חושב שזה הרבה פעמים ההבדל בין אומנים שמצליחים לאומנים שלא מצליחים. אבל מה היעד? הרי זה אמונה במה? באמונה שאתה תצליח להביא את עצמך שלם. שאתה תגיע הכי... אתה הכי קרוב לשלם, וזה גם הכי קרוב לזה שאתה שלם עכשיו, כן? בוא, יש מילה אחרת. הכי חשוף, הכי אמיתי, הכי אותנטי, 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 אותנטי. רגע, אבל מה, אתה אומר שזה הפרמטר, אם אתה הכי חשוף, הכי אותנטי, תצליח? לא? לא, לא בטוח. ממש לא, אבל זאת ה... לא, אבל דיברנו על הצלחה, זה הצלחה רוחנית, אחי. זה הצלחה... זאת הצלחה מבחינתי. סבבה, זה משל. אגב, זה גם תשובה שניסחתי לעצמי מתוך שיחות עם אנשי עסקים, שלא קשורים למוזיקה. שהם, כאילו, דיברו איתי על זה. בעצם, כשאתה עושה את הדבר הנכון, כאילו, את מה שאתה צריך לעשות, ואתה עושה את זה הכי טוב שאתה יכול, בסוף התוצאה יכולה להיות כסף. ולא, כאילו... אל תנסה להבין איך אתה מביא את הכסף, איך אתה מערבב את זה. יש בזה איזה אלמנט רוחני, אני נורא אוהב להקשיב לאנשים שעשו הרבה כסף, אני לא חושב שזה רק... גם שם יש הרבה רוחני, אגב. אני חושב שיש הרבה מזה, הרבה מזה זה יכולת להבין משהו מאוד רוחני. כמו שאמרת, אמונה, אלון אמר אמונה, בעולם היזמות, אני לא מכיר יזמים שלא האמינו, לפעמים כנגד כל הסיכויים, במיינדסט של חיות, קדימה כל הזמן, אני אביא אותה והביא אותה. זה, אני אומר, אבל זה, זה אמונה. לא רק זה, זה לא רק האמונה. כן. זה, יש שם עוד דבר. מה? כאילו, כי אתה מכיר גם הרבה אנשים שהאמינו והאמינו, והוציאו כבר את החסכונות של הצליחו. ההורים שלהם, ואת החסכונות נכון? של החתנים שלהם, נכון, של נכון, המחותנים נכון, שלהם. נכון. או שאני אצליח, או שאני אמות רק... בדרך להצלחה. נכון, זה המשפט. בדיוק, מדויק. שאני אמות כן. שאני מנסה, זה המשפט. זה ה... אלה הזה. כן, אבל זה עוד, יש שם עוד משהו, והוא קשור באמת להגשמה עצמית, ללעשות את הדבר שלשמוע אתה פה. זאת אומרת, להרגיש שלם כשאתה עושה כן, משהו. כן, זה מה שאתה אומר, שהכסף הוא כאילו התוצאה, הוא לא ה... כל אחד אבל. כאילו כן, ה... כן. כן, הוא לא המטרה. כל אחד אבל יש לו מסע עם עצמו להבין מה הוא. יש כאלה שמגלים נכון? את זה מוקדם יותר. יש כאלה שמגלים את זה. גם לא חייב להיות יש... ביג. זה לא חייב להיות ביג. כאילו, יש אנשים שבאמת, אני רואה את זה כאילו, שמוכרים תקליטים, בזמנו היו כמה מוכרי תקליטים שראיתי, וואלה, הם באלמנט שלהם, באוזן, אני זוכר מישהו שנפטר, אורן. כן, כן. שעבד באוזן השלישית, זכרונו לברכה, הוא היה באלמנט שלו, בן אדם עשה את מה שהוא צריך לעשות. זה לא חייב להיות ה... כן. לא יודע, להיות על, על הקיסריה, כאילו. לא, אבל הוא מצא, נגיד, אנשים, זה מסע שאנשים עוברים חיים שלמים בשביל למצוא את מה שהם מנסים, פשוט מנסים כל כך הרבה. יש הרבה אנשים שמנסים, אבל אתה ניסית שלך, זה ברור, כאילו. זה meant to be, כאילו, הכיוון לא, הזה. לא, הקריירה שלי התחילה בגיל ממש מבוגר, אף פעם לא, כמעט בגיל 40, אז זה לא... זה גם תורף. לא תמיד היה ברור לי. זה היה ברור. מה עשית לא. בכלל לפני, כאילו, מה, מה חיים הבוגרים? עשיתי הרבה דברים, עבדתי בכל מיני עבוד מזדמנות, נסעתי להודו, חזרתי מהודו. עבדתי בננה דיסק איזה שנתיים, הייתי המזכיר של החברה והפקתי אלבומים מאחורי הקלעים. כאילו, הפקה בפועל, לא הפקה של מוזיקה. ניסיתי ללמוד, רציתי להיות דיאטן מכל העבודות, לא הצלחתי להתקבל, אז הלכתי להיות טבח, והייתי טבח בכל מיני מסעדות איזה שנתיים, ואז נהייתי עורך של איזה עיתון, של איזה מגזין. שמה? מה זה, כמו סדרה בנטפליקס, כל פרק משהו אחר. משהו כזה, כן. שמה הווייב של המגזין? מגזין של בני 70 פלוס כזה. אתה עורך. אני העורך, זה היה מאוד מצחיק.
ודרך זה איכשהו, כאילו, לא דרך זה, אבל כאילו, בדרך לא דרך, הגעתי ללהקה של ברי, לפרויקט שנקרא אדומי השפתות. אדומי השפתות, עם ריאה. כן, עם ריאה מוכר. ריאה היה פה, שהיה מיום ביקור, היה אצלנו בפרק. דיבר על זה גם. אני עם ריאה מוכר. כן. וואלה. וזה כאילו, אני חושב ששם ממש הבנתי שאני לא יכול להכחיש את זה שאני רוצה לעשות מוזיקה, והתחלתי לעשות כל דבר שאני יכול כדי לעשות מוזיקה. תשמע, זה מצאת שם בגיל, איזה גיל? בגיל? 40? לא, 30 ו... מה, עם אדומי השפתות? כן. אדומי השפתות זה 2007, אז בערך... וואי, 16 שנה, 17. 33. שהומרת, שקיבלת, שנסגר המעגל שם, שקיבלת את התבלין הזה. כאילו הבנתי שהזמן מוכן למה שאני יכול להביא, זאת אומרת שיש, שבפרויקט הזה יש מוזיקה מאוד מתוחכמת, על מילים כאלה מאוד גבוהות, של שאי בן גבירו, מילים עתיקות, והבנתי שהחיבור הזה, כן. טקסט מטורף. והבנתי שהחיבור הזה, זה, בשבילי, אני ממש זוכר את עצמי יושב על הבמה, בשיר השלישי שם, בתיאטרון ירושלים, ואומר, וואלה, הם חשבו שהם עשו את זה בשבילם. עשו את זה בשביל להסביר לי משהו. וואלה. ומשם המשכתי לעבוד עם ברי בהופעות שלו, האקוסטיות, החשמליות, בקיסריה, לא בקיסריה. תשמע, שי, אתה יודע, זה אחד האלבומים 20 שאני הכי אוהב בעולם. דומי השפתות. אני... אז זה מטורף. היית בהופעה? בטח, כן. בעיניי הופעה יותר טובה. מטורף. אלבום, אבל... כן, אבל האלבום מבריק. הקסם, אז אלבום מבריק. הוא מבריק. גאוני. הוא... והטקסטים מחשמלים ברמות. ואני חייב לספר לך משהו, כמה דברים אני אגיד לך על האלבום הזה. יש לי את הסקיצות שלו. הן ממש קרובות לאלבום. מעניין. והסקיצות האלה נוצרו בשבועיים. אשכרה. כל האלבום הזה נוצר בשבועיים. הגאונות הזאת, כל הפאר הזה. כן. הכתיבה שלו ממש. מאפס. הם נכנסו עם הטקסטים, לאולפן של ריאה. איזה קרמה. שבועיים. איזה וייבה. זה לפעמים קורה שהכוכבים מסתדרים. כן, בדוק, זה כזה. והכל נכנס ל... איזה כיף שהכוכבים מסתדרים, אבל תמיד מלחיץ גם לבני אדם, כי כשהכוכבים מסתדרים זה אומר שעוד רגע הם הולכים להתפזר. הרבה פעמים אתה לא בדיוק שם לב, אתה פשוט בשמחה כל כך גדולה, ובאיזה עשייה כל כך עמוקה. שי, אומרים לך עכשיו, קח קו כסף שאתה צריך, עזוב, אנחנו עלינו, הכל טוב. איך אתה מקליט את האלבום הבא שלך? כך, אי, כסף זה לא... זה לא קשור לכסף. יפה, לא אישו כסף. לא, צריך כסף. תקציב, מה זאת אומרת? לא יודע. לא צריך תגיד ש... לי אולי איזה פתאום וילה, איזה צ'ילי פפרס, אתה יודע, בלאד שוגר סקס מאץ, צריך תקציב, לא יודע. תגיד לי אתה. כך. אני לא חושב שזה קשור לכסף. הכסף הוא... יש לך אבל אופציה. למיליונים עכשיו. אם יש לי כסף למה שאני רוצה, כן. זה לא ישנה. אז מה תעשה אבל? אני אעשה אלבום או לא אעשה אלבום. מה? לא, אני לא חושב שהמוטיבציה של האנשים לעבוד איתי היא קשורה לכסף בהכרח. לא, לא, פסיליטי. רגע, בואי נעשה לך יותר פשוט וכיף. לא, האלבומים שאני הכי אוהב זה האלבומים שקליטו אותם עם מיקרופון אחד. אין בעיה, לא, אגב, התשובה שלך לאלון יכולה להיות, אין בעיה. 10 מיליון דולר, אני רוצה מיקרופון קטן עם סוויץ' כזה. זה בערך, צריך רעיון, צריך רעיון ואנשים של רעיונות. מה, להיכנס לזה אולפן, אחי, בן זונה עכשיו, באיזה פאקינג LA, איזה לופט, משוגע עם צמחים, אחי. זה כאילו בשביל הסיפורים נראה לי. בשביל הוואי. אהבתי מה ששאר אמרתך. כי היה להם רעיונות. רעיונות מוזיקליים ורעיונות טקסטואליים ושירים. כן. אז אתה יודע, היה... זה רק אמצעים להביע את הרעיונות שלהם. אתה יודע, סר ג'ורג' מרטין הוסיף על זה את ה... את הדבר שלו, את הגאונות שלו. The Doors, האלבום הראשון שלהם, במרפס למעלה, אצל אחד הרומייט שם זרוקים. לא, אבל הדבר זה, אתה יודע, הכסף לא יקנה לך, ההפך, לפעמים הוא יפריע לך, לקנות תשוקה, לקנות... זה לא דברים שאתה קונה, מחויבות, חברות, אמונה, אנשים שהם מסע רוחני, מעניין אותם, זה לאו דווקא... אבל אם אני כן... זה דווקא לא גם. לא, אבל אם אני... יכול להיות שבסוף, אתה יודע, אם היה לי כסף, אז הייתי מביא את כל החברים שלי. עזוב, מנחית לך עכשיו... יושב עכשיו חודש עם החברים שלי באיזה מקום שאנחנו אוהבים, ומנסים לכתוב, אתה יודע, עד שיוצא לנו. אבל מנחית לך עכשיו, אמיתי, אוסול, 20 מיליון דולר, לא למוזיקה, מנחית לך על שי עכשיו 20 מיליון דולר, מה אתה עושה? אם יש לי 20 מיליון דולר. כן, מה אתה עושה, אחי? יש הרבה דברים שאני רוצה לעשות. מה, תן לי, מה האינסטינקט? שהם קשורים למוזיקה? לא, לחיים שלך. לא, לא. אנחנו לא מדברים על מוזיקה, מדברים על החיים. אמרתי, שי, סקח 20 מיליון דולר, אחי, מחר, בבנק. עושה פיצה. חגי, אותה שאלה לבילון מספר 2, אתה יודע. פיצה עם קלמטה. לא, אורגינל, שם לך עכשיו 50 מיליון דולר, מחר בחשבון. אני מכוון, אתה יודע, זה לא היפותטי אצלי. הכל בסדר, מחר אבל. נו. תירגע. נו. יצא לו האגו, השתולל. לא אמרתי מילה, מה אתה רוצה? מחר ב-50 מיליון דולר אצלך בבנק, מה עושה כבודו? אני עושה הרבה דבר, מה הדבר הראשון? הראשון, האינסטינקט, כן. אז תדק את השאלה, מה הדבר הראשון שאתה עושה? האינסטינקט שלך הראשוני, מה לעשות איתו? האינסטינקט אפילו, אתן בחירה מושכלת. אני אגיד לך, האינסטינקט קם כמו כל יום ב-5 בבוקר, כן. שם אוזניות, עושה הליכה,
כן. שותה קפה, פותח את הלפטופ במשרד, נותן בראש עובד. מפסיק שקר גם באיזשהו שלב. באותו ערב אבל. מתי השקר מפסיק שם? זה הבוקר. באותו ערב, בשעה 5, כאילו חגיגה עם חברים קרובים. אני אגיד לך מה אתה עושה. ואתה לא מוזמן. מקבל התקף לב ותחתונים על המיטה, אחי. למחרת זה מושפט. תלוי בתאילנד. משתחרר, אחי, הולך, לוקח את כולם. כל הפנטזיות שלך זה שלך. לא, נראה לי אני עושה מעשר מזה, ואז אני עושה פיצה. אני מתערב איתך שאלון, לא יודע מה זה מעשר. בטח שאני יודע, גם. תגיד לי מה, אתה דפוי ירושלמי. תראה. סליחה. עושה פיצה, אבל הכי גדולה בעולם, שי. לא, עושה מקום של פיצה. כאילו, קונה את הבון. מלא כסף יש, תעשה כבר משהו גדול, אחי, ביג. הוא הולך פיצה אישית קטנה, אתה יודע, 20 מיליון. לא, פיצריה, יגמור. לא, יש ביישוב שקוראים לו נטף, שבקיץ לפעמים אני עושה שם סאבלט. נו. אז לוקח שם בית. הוא אומר לך פיצריה, לא עושה פיצה, אידיוט. שי, הוא חשב שאמרת עושה פיצה, הוא עושה ליטרלי אחת. חשבתי מכין פיצה. אנחנו נוסח הכי גדול בעולם. לא, חשבתי, אתה עונה לי כזה בנונשלט. אוכל פלאפל. לא, אבל אני הבנתי. אבל אני הבנתי, הוא רוצה פיצריה. לא, אני הולך... עושה, מקים פיצריה. כן, לא, הופך להיות... לא, סלמתק, לא חיברתי, אחי. כן, לא מפסיק לשיר, אבל עושה פיצה. כאילו, הולך, פותח מקום, יש בו טבון, ממש שווה. צוצה. יש בו תקמחים הכי טובים, מתחיל להרבב, מביא חברים שמבינים, בודק את המים, בודק את השמרים הנכונים, בודק מתכונים. אגב, סתם דיסקליימר, לא צריך 20 מיליון דולר. רגע, זורק אותי בפנים, אחי. לא צריך 20 מיליון דולר על זה. זה מה שמעניין אותי, כאילו, חוץ ממוזיקה. 50 אלף שקל. לא, זה לא 150 אלף שקל. מה שאני רוצה לעשות זה... רק התנור הזה. שמע, ראיתי עכשיו דוקו על בקאם. הוא בנה בווילה שלו, אחי, הוא בנה שם אזור שלם, מה הוא עושה שם? מעשן בשרים? מה הוא עושה שם באזור הזה? נראה לי, כן, בשרים. אחי, יש לו אזור, הוא בנה מטבח כזה, מחוץ לבית בכלל, אחי, איזה בוטשר שופ כזה, אני לא יודע מה. טוב, למי אכפת? מה, אתה בניינטיז? אז מה? לא, זה התרפיה שלו, הוא הולך לשם, הוא אומר, אני שעות שם ביום. והוא מעשן בשרים? גם. זה אף פעם לא הבנתי את זה. לא, חותך שם. למה, בשרים? כי אתה צמחוני? לא, לא, מה פתאום, חס ושלום. אבל זה פשוט משהו שכאילו, לא יודע, זה מין עיסוק. אני לך נקנה את זה. אבל למה, גינה אתה מבין שמישהו מטפח את הגינה? יותר, כן. מה כאילו? לא, כי זה כאילו, יש משהו כזה. הוא יוצא חיים? כן, יש זרע, פתאום הוא נהיה עגבניה. איך זה נהיה זרע מהעגבניה? ואז מהעגבניה הוא עושה זרע, ואז מהזרע הוא עושה עוד פעם. ומיישן בשר זה הפוך, תאמר, מה אתה מיישן בשר? זה רצח, זה גופות. לא, אבל זה גם עם מעשן, זה כאילו, נישנת פעם בשר? לא, אבל אתה לא יושב בתוכה, אתה שם את זה במעשן. לא, אתה שם את זה, אבל יש לך ריח של עשן של בשר, קבוע כזה, אתה... קודם כל, אני... ואתה הולך לישון, יש לך באף ריח של עשן של בשר. לא נראה לי יישן שם בשרים, אחי. מי שראה את הדוקו, ועכשיו כולם אומרים, מה היה טמבל, איזה... האמת? לא, הוא תישל שם. אתה חייב להקים. גם זה כיף. דפוק פיצריה כזאת, שיש לה גם מקום קטן להופעות, ביחד עם הפיצה. כן, אבל לא ממש... מה זה, איזה סטארט-אפ ייחודי, חגי? מאיפה הבאת את הרעיון? פיצה והופעות. יש שף עזרא קדם, יש לו מקום באיזה מנזר בירושלים. באמת? כן, יש לו מקום, סדנה, זה כמו הגודל של האולפן. יש לזה נוף מטורף, וזה מטבח פתוח. שהוא ועוד טבח עושים לך ארוחה לעד 20-30 איש. פרטי, כן. וזה דבר מדהים, כאילו, זה מקום... היית? מדהים, הייתי שם כאילו, אני מכיר אותו כאילו. מה, אתה אוכל משוגע? אז רק קדם. כאילו, באים קבוצה של 20 איש. כמה עולה? כן, ולפעמים עולה. כמה זה? 500, 600 אלף? זה גם כתובת? בשידור? לא, מה זה? זה עולה הרבה, בטח. עזרא קדם. עזרא קדם שף לא יפתח ערב בשביל גם כמה רווח כבר, אתה יודע. יפה. איזה ואיך בא לי. אגב, ברק יחס כלי שעץ למשף, גם עושה כאלה הרבה שפים. נכון, נכון. לא, אבל מה שאומר על עזרא... כן, נכון, יש לך מתחם בתל אביב ביפו. אומר לך, בעין כרם, אחי, אתה יודע איזה וייב יש שם? אתה גנוב, אתה ירושלמי, אני יודע מה זה. למה שאומרים את זה? זה פתאום נהיה יותר מגניב, סקסי כזה, מטורף. נכון, כי זה בטח זה חוויה רצינית. בוא נלך אני ואתה, חגי. לבד או 20 איש? אני ואתה סוליקו. בא לי כזה עכשיו להיות אצל עזרא קדם בעין כרם. בא לי שנייה אני אשל ללכת לאכול איתי, זה דבר ממש כיף, כן. וואי, האמת שכן. ממש, יש דבר כזה. אתה גם, איך זה נקרא? יש מסעדות שאתה יכול להיכנס ולהגיד, תעשו לי מה שאתם עושים לשי. כן? כן. אתה גם כאילו, הלאה. השף בדרך כלל לא להסכים לעשות. לא, אבל אתה גם אוכל מעמיק באוכל גם. כן, הייתי טבח. אומנות, בדיוק, היית טבח. וגם אני מבשל, זה מעניין אותי. חומרי גלם. עשית גם איזה... יש הרבה חברים טובים מאוד מאוד, שהם טבחים ושפים ואנשי אוכל. יש לך עכשיו, אני לא יודע אם יש לך, או היה לך, יש לך עדיין. עשית זה... עם רננה רז. היה פורמט שלך. נכון, בוא הביתה. כן, הוא בא, אתה בא לבתים. הספקנו לעשות פרק אחד, להוציא פרק אחד. וואלה. יש עוד איזה פרק שכבר מוכן, אבל לא נראה לי שנוציא אותו בקרוב, עם אורי נבון ממחנה יהודה. אה, שקרה. אבל את רננה רז ביקשה שאני למדת לעשות. זה השותף של אסף גרנית, נכון? בדיוק, כן. זה עם הכובע?
כן, בסדר, אורי נבון, השותף. לא, הוא לא הולך, עם זקן. עם זקן. הוא שנה, עשה עם רננה רז, ביפו? עשיתי עם רננה רז בבית שלה בתל אביב, עשינו חלה. כן, אני אוהב לאפות, ואני אוהב לבשל. תענוג. חמוד לה, לסוג של שום שמן זית וזה, רק 2.0 כזה. רגע, אבל איפה זה עלה? למי שלא... זה עלה באינסטגרם, ביוטיוב. אה, בסושל, כאילו, בדיגיטל, לא ב... כן. מה, והיה דיבור לעשות מזה פורמט אבל? לטלוויזיה? הדיבור זה שאנחנו, אם למד אותי משהו ואני מלמד אותה משהו. אבל יש דיבור על לקחת את זה נגיד מיינסטרים, לטלוויזיה או כאלה? לא חשבנו על זה, אמרנו בוא נזרוק את זה. דווקא יש מליח לפורמט, אחי. מאיפה זה בא, אבל כאילו, איך תספר לי קצת בקטנה על הקטע היצירתי של הבריינסטורם אצלך, בצוות? יש לי הרבה חברים מכל מיני אזורים בעולם, מכל מיני מקצועות ו... ואני מאוד אוהב ללמוד, כאילו, אני מאוד אוהב לעשות עם אנשים דברים, להכיל אותם, זה דבר, אחד הדברים שאני הכי אוהב, חוץ מלשיר להם. ורננה היא חברה ממש טובה, עשינו כמה קליפים ביחד, גם מחור לאהבה וגם בא הביתה, עשתה את הקוריאוגרפיה. ורציתי שתלמד אותי לרקוד, זה דבר שאני ממש רוצה לדעת לעשות, אני כאילו עוד נבוך להזיז את הגוף שלי, והיא לימדה אותי לרקוד, ובתמורה למדתי אותה לעשות חלה. כן, אבל בסוף לקחת מוצר מ-Vision, להורדת אותו לרצפה, שזה מה שלהרבה אנשים שיוצרים חסר קצת, אתה יודע. כאילו ככה... אני אומר, הבאת את זה בסוף מרעיון, שזה יתעשה, ופקת... פורמט, אתה יודע, פורמט. וזה קורה בבית שלה. זאת אומרת, עם מורי עשינו, הלכנו למחנה, והיינו יום שלם ביחד, כאילו... יום הולדת שלו במקרה, כן. ואז חגגנו לו יום הולדת בחפלה, באחת המסעדות שלו צמח, וזה היה ממש כיף. אבל זה Vision שלך, רעיון שלך. שלי ושל נועם שעובדת איתי. אוקיי. אז מה, רגע, יש, מה, חוץ מוזיקה שברור, ובאנו שאוכל וייב, כאילו, לבשל, זה גם, זה ליצור, זה יצירות בסוף. מה אתה אוהב, כאילו? הכי קיצוני, קח אותי. הכי קיצוני? חכה, יש, בוא נעשה משהו. אלון, תנחש. לא, תן לבן. עשית את זה פעם אחת, לא. תן לפור, תן לזה. אני לא מאמין שהוא זרק אותי לפסי רכבת עכשיו. תן לזה לקרוא, דווקא היה מגניב, חשב רגע, נחמד. סליחה, היה רגע שבאמת עבדתי על איזה משהו שחשבתי שנרקוד. אבל זה לא קרה. נראה לי שאוכל ומוזיקה זה שני עולמות עצומים, כאילו לא צריך לעשות. תן לי עוד משהו, די, תן לי פאוור טריו. מה שאני אוהב לעשות. כן, איזה מה העניין שלך, אני חייב. נטיס רחפנים, בנתניה. לא יודע, מה, אולי, אחי, אולי אקסיביציוניסט כזה. אולי, אתה מנתח אותו מולו? לא הבנתי. תן לי משהו, תן לי כדורי ספורט, לא. כדורי ספורט. תן לי... סתם, אני אוהב ללכת לים. ללכת, אני אוהב ללכת, ללכת לים. אני עושה הליכות בים, אבל זה שטויות, כאילו. ללכת לים, כאילו לשחות. לב ים. ים. כן. אני אוהב יוגה קצת. כן? כן. עושה? אחי. בטח הייתי הולך ללמוד איזה משהו עם איזה... זה לא יודע. מה? איזה? עם איזה רב או רבה או משהו כזה. אוקיי. אתה יכול, מה? אני כן, עושה את זה לפעמים. יאללה, וייב. זה מה שאמרת? שאתה עושה את זה לפעמים? כן, זה לא דבר שאני לא עושה, זה כזה... מגניב. לא צריך 20 מיליון דולר של זה. זה נכון. אלון, האמת, כל מה שהוא אמר לך, תראה איזה קפיטליסט אתה, חזיר קפיטליסטי. אני, מה אני, תגיד לי. חושב רק על כסף, רואה את הכל שורות של דולרים ושקלים. אני, כן. קום לראות את הנשמה שלנו, היפה. כן, כן. אבל מה שנקרא... ההוצאה דיבה. השם אוהב אותך, גם. ואתה, בעזרת השם, תראה את האור. בגלל שירושלמי. כן, בסדר. איפה אתה בירושלמי? הוא משתמש בטיקט מה אתה רוצה? סבא שלי היה רב של בית קברות, לא רב של בית קברות, הוא היה קברן הראשי. גם רב של בית קברות. היה קברן, אבל כן. מי, אבא שלך? לא, נראה, אבא שלי קברן, אתה מכיר אותו. אבא שלי בביזנס, אבא שלך קברן? אתה מכיר את יובל כאילו? מכיר את יובל, גדלתי כזה אזור תרחביה שם, וזה, אז מכיר את יובל. את יובל זה בת ים של ירושלים. כן. ורחביה זה בדיוק ההפך, מה שהוא מספר לי, אני לא יודע. כן, כן, זה הצפון הישן כזה. בסדר. מה נאחל לשייקה? מלא דברים שהוא אוהב. מה? אנחנו בלי שסנו לב, הזמן טס, חביבי, מה נעשה? כן? אמיתי, אוסול. זה אומר שנהננו, אגב, אם אתה מגיב ככה. כמה זמן עבר? 50 דקות, אני יודע, משהו כזה. הייתי בטוח שהפודקאסטים שלכם יותר ארוכים. אתה יודע, אני חושב שזה מדויק כמו יין, בול. קודם כל לחיים, זה לא משנה מה. חנו כבד, זה נגמר יותר חיובי. אני מעריך את היכולת שלכם. תודה, נשמה. לא, אתה יודע מה זהו, פיצחנו, אמרת לך בתחילת שידור, אנחנו לא יודעים, לא שאנחנו לא יודעים, אמרו בוא נראה מה קורה, איך נראה החיים אחרי, אז הנה יש חיים קודם כל. וייב. שים פיצה, כן. שים לא פיצה. שותה בזמן שעושה פיצה, אחי? יין קצת, וייב? משהו? מה, אחי, אני, המצב, אני לא ישן טוב בלילה, ויין גומר אותי, גומר לי את השינה עוד. יין דווקא מרדים, אגב, אותי הוא מרדים. אז לי לא. וואלה. כזה אני... זה אלכוהול הכי מפיל שיש. וואלה. ממש.
טוב נשמה, קודם כל, תן בראש. חזרנו לכבד, הכל בסדר. יאללה, תן בראש, אוהבים אותך. ותודה, שיהיה בהצלחה באמת בהכל. קרמה טובה. שיהיה גוד וייבס, אתה יודע מה, עזוב, אמרת את המפתח כאילו. יום אחד יהיה גוד וייבס, כן. לא, גוד וייבס בכלל, כן, מסכים איתך. מי ששומע אותנו ב-20-30, אז... 20-40, 20-60, 20-70. מה יהיה, מה הם עכשיו? חבשתם ממש כיף לכם וטוב לכם, ואתם... אמן. שמחים ו... הוא מדבר לעתיד כרגע. לא, כן, כן, תן נשמע, רגע, יש פה איזה איכון. עשו פיצה, פיצה זה תמיד עובד, גם במלחמות, גם בשלום. מה? מה הם יעשו עכשיו ב-20-30? מה הם עושים? מה זה? מה עבר עכשיו, נגיד מישהו שומע את זה בערב, מה עבר עליו ביום-יום פה בישראל ב-20-30? מה זה? אבל זה סתם קרוב. הייתי שם הרבה כסף לראות את הסצנה. אתה תהיה שם. אתה תהיה שם כנראה. אתה תהיה בן 55, אגב, לפי החישוב שלי. לא, עכשיו אני רוצה לראות, עכשיו. בא לי עכשיו לראות 20-30 בישראל. אז לך תפתח טלוויזיה, כבודו יפתח, יחפש. אם את שואלתי מה הכוח העל, זה מה שהייתי רוצה. מעולה. טוב נשמה, גיל דטיל, תגיד, אתה חי? איך המילואים? אתה עם נשק בזה, בשלוף? זאת אומרת, בקוננות, המקלט מוכן, הדלת נעולה. אתה גם טייס קרב, אגב, במיל, במיוזיק ביזנס. בדיוק. במסקרים או בזה מטוסים? הבנתי. הבנתי. תודה. תצפיתנו, אחי. מה אתה מדבר? תצפיתנו. יורה, רואה, רואה, יורה. איך קוראים לזה? שעה? בקיצר. די עם הרפרנסים. מאזינות מאזינים שלנו, אוהבים אתכם. אנחנו מזכירים לכם ספוטיפיי ואפל בכל מקום. אגב, אפשר להגיב בספוטיפיי על הפרק עם שי. נכון. כמו על כל הפרקים ממש בקומנט, פיצ'ר חדש, נכון? יוטיוב, אכלנו את הרס, אנחנו פה, לא הולכים לשום מקום. שי, תודה. שי, תן בראש. אוהבים. ביי. ביי.